יש גמרא אומרת, המציל נפש אחת מישראל זה עולם מלא. והגמרא אומרת דבר יפה. כשקין הרג את הבל, אז כתוב, קבל לו הקדוש ברוך הוא לקין, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. רבותינו שאלו, מה זה כל דמי אחיך? היה עליו לומר, כל דם אחיך, הוא הרג את הבל. הגמרא, לא, הוא לא הרג את הבל. הוא הרג אותו ואת בנה ואת נכדה ואת צאצאה, והוא הרג עולם מלא. הווה אומר שילד יהודי, או סתם האדם בעולם אפילו, צריכים להסתכל מי הוא האדם הזה ומה יצא ממנו. ברוך השם שאגודת אפרת, שהשם יברך אותם, שידוע שהרבנים גדולים תמכו בהם, אנשים עושים את זה למען השם, עם אהבה, עם שמחה. כפי שאני שומע, הצילו 82, ועוד אמרת לי. כן. 82 ועוד כמה? 211. עוד 211, כל ילד. זאת אומרת, הם הצילו עולמות, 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 עולמות. אי אפשר לתאר את גודל המצווה הזאת. וכפי שהוא הסביר לי את זה, זה כל כך היה מעניין, שבה אמא לא יכולה להחזיק את הילד. למה? מדברת, קודם כל, ילד יהודי זה שווה מיליארדים. עשו את החשבון שנותנים להם 1,500-2,000 דולר ומצילים ילד. ממש כל מי שמציל ילד בכל כך סכום פעוט, כל כך מעט כסף, שנותנים סכום של 1,500-2,000 דולר וילד יהודי יישאר בעולם, אתם לא יודעים כמה זה יקר. כן, אני חושב, מי שבאפשרותו להציל ילד או יותר, עוד יותר טוב, או 10 או 100 אפילו, כמה שתוכלו לסייע לדבר הגדול הזה, לסייע להם, מי אני שייתן להם המלצה, קיבלו מגדולי הדור, שהם עושים את זה, לא, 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 לאיזה דרגה הגענו רבותיי, להשמיד את הילד, זה יותר טוב מאשר לתת אותו ליהודי. לכן אני מבקש מכם, תוכלו לעזור לאפרת הזאת, קבוצת אפרת, סייעו בידם בכל מה שאתם יכולים, כמה שאתם יכולים, כמה ש... אבל לכל הפחות, אחד כל אחד ישתדל לקחת. ילד אחד, כפי שמעתי, זה בין 1,500 דולר. זה סכום ממש פעוט וקטן. ותזכו בעזרת השם למצוות, ובעזרת השם נזכה להיות עם גדול ורם ובר. הצילו את הילדים האלה, עזרו. יהי רצון שהשם יחזק אתכם, ייתן לכם הרבה הרבה כוח, ייתן לכם הרבה אנשים שיתמכו בכם, וככה אם תזכו להגדיל את העם היהודי, זה 80,000, בעזרת השם זה 800,000, וכן ירצו ונאמר אמן. אמן.